יש, יש, הנה. אוי, זכית לוטו, באמת. זכית לוטו. כן. לוטו זכית. הנה. אוי, לוטו. 20 מיליון. כן? אליה, במי יש לא מיה? זכית. אוי, אוי, אוי. זכית בלוטו. במי יש, דה? אני חושב, כן, כן, כן. כן, בואי נבדוק עוד פעם. באמת, כן, כן, כן. כן, זכית בלוטו. זכית בלוטו. וואי, זכית. וואי, וואי. אני זורק על החיים. קינה, הולכים וילה, קינה. יצאת ישר הבאה, בדחוף, דחוף, דבס לה, מהר. מהר, מהר, התקשר הבא, מהר. זכינו בלוטו, זכינו מהר. אוי, באמת. זהו, מחר הולכים זה, לצליח מחר תל אביב. באמת, כן. על הלב שלי לא מרגיש טוב. תני מהר, דחוף, דחוף. דחוף, איזה גם שסליבוי, ככה אני עושה. אייצקי, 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 אבל אייצקי, נשאר. אייצקי, שכנים לא שומעים, אבל אמא, אסור. אסור אף אחד לא ידע. עכשיו תלכי רוסיה, Я много болела, много, бога. Я сюда. Скажи о диске, скажи, напиши. Да, сейчас, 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 сейчас. Ой. Спасибо тебе, Господи, спасибо. О, Господи. Блин? Кей, кей, кей. Чё меня не отвечает, кто уже, блядь? תפסי, תפסי לו תופס. פסחי, יא 20 מיליונוב выиграла. 20 מיליונוב יא выиграла, מותק. 20 מיליונוב יא выиграла. כן, כן, היא זכתה בלוטו. 20 מיליון. כמה? 20. 20 מיליון? כן, באמת. סתם, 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 לא, לא, סתם, סתם אמרתי, עשיתי מצלמה, עכשיו תראה מצלמה, עבדתי עליה, סתם, סתם, לא זכית, עשיתי וידאו, לא זכית, סתם. שלומי, שלומי, לא. התחשבה לי זכתה בלוטו, היא צעקה, היא צעקה. יושי, היא שברה טלוויזיה. באמת, נו. לא, סתם, סתם, לא זכית, סתם, סתם. סתם, עשיתי מצלמה, סתם.